קיימנו הערב תרגיל רחב היקף בעיר חריש שכלל את כל ארגוני החירום, בהם משטרה, מד"א, איחוד הצלה, פיקוד העורף, מתנדבים מכל הרבדים ברשות המקומית, בין אם זה כיתת הכוננות, משטרת ישראל, ידידים, איחוד הצלה. התרגיל בא לדמות אירועי הנפילת טיל ואירועי פח"ע. אני חושב שחריש התברכה בכמות של מתנדבים יוצא דופן. אנחנו הדור שעוד יספרו עליו סיפורים, שחווינו את המלחמה של 7 לאוקטובר, ואנחנו נספר לדורות הבאים איזה הרגשה זאת הייתה. אז יישר כוח כל אחד ואחד מכם, מודה לכל השותפים.